טוב, אנחנו עכשיו בתהליך ההתקנה של הרמקולים החדשים. זה יהיה ממש דיסקו בתוך האוטו, אבל ברמות, לא רק עוצמה, ברמות שאין כזה. היות ואני ורינה אוהבים לרקוד, נוכל לרקוד גם באוטו. יש ארבע סדרות, 4, 3, 2, 1. אני לוקח את סדרה 2. אמרתי, למה שאני לא אקח רק את 1? הוא אומר, אתה לא תצטער. אמרתי, אבל יש פה תוספת של כסף. אתה לא תצטער. אז אני שומע בקולו.